לפני 2.5 היה לי אירוע מוחי מאוד חמור. בלשון המעטה הרופאים היו פסימיים. ואז ילדים שלי אמרו לאשתי, אבא היה רוצה שתפנה גם לחברים מהאומות. אז אשתי לקחה לי את הטלפון, כאילו אני כבר לא הייתי בקרה, אבל בדקה כל קאדי, כל שייח וכל אימאם וגם גם בישופ, כומר, כהן דת, בהמון שפות שונות, השתמש בגוגל טרנסלייט, והיה היענות מטורפת ברחבי העולם. ואנשים אפילו שלחו את התפילות שהתפללו. אז פסוק שמאוד מכוון אותי הוא פסוק בספר צפניה, לקרוא כולם, מדבר על עתיד, שהאנושות כולה, לקרוא כולם בשם השם ולעבדו שכם אחד. שיש את הציר האנכי, שקריאה בשם השם, ויש החיבור האופקי של שכם אחד, של חיבור של בני אדם, והרגשתי התפילה המונית, הגלובלית, ומאוד מאוד עוד יותר קידם אותי שצריך להקדיש את החיים, קיבלתי חיבוק אהבה מרחבי העולם, עכשיו צריכים חיים שלמים להחזיר את החיבוק.